ועכשיו חשיפה של לירן לוי מערוץ 20 בתמונת היום שלנו. המשטרה תחקור חשד שסוהרות הועברו לאגף ביטחוני לבקשת אסיר פלסטיני שתקף אותן מינית. בואו נשמע עדות מפי אחת המתלוננות. יש שם משהו בטריח שאני לא יודעת מאיפה הוא התחיל, לא יודעת למה הוא התחיל, לא יודעת למה לבן אדם שיושב על מעצר עולם יש כל כך הרבה פריבילגיות וכשלא מעירים לו, אוקיי, אני לא מאשימה אותו, אני באמת אומרת לכם שאני לא מאשימה אותו, אני מאשימה את הכתיבותי ואת המפקד בצוהר, היו שמים אותם שם בכוונה, גם באגף של החמאס שמו אותי בכוונה. הלכתי, אמרתי, תקשיבו, נכנסתי לאגף של החמאס, איזה אסיר אחד על כיסא גלגלים, אמר לסוהר שהיה איתי, למה אתה מביא אותה כל שעה, שתבוא כל רבע שעה, הלכתי ודיווחתי על זה, הכניסו אותי לעבוד שם בכוונה. עכשיו הלכתי למפקד שלי ואמרתי לו, תגיד, כאילו, שהשתמשו באמא שלהם בתור אובייקט מיני, למה אני צריכה כאילו לשרת האינטרסי? למה? למה? למה זה מחבלים? מתנערים מכל דבר, פשוט מתנערים. אני יכולה להגיד לך שבתור בחורה חוויתי שם דברים נפשיים לא קלים, איומים. כן, דנה, הנה גרסת קצה של זה אשכרה מיטו. ושהפעם אפילו זה, הבוס הוא לא המטריד, הבוס הוא זה ששולח אותך כדי שתהיה מוטרדת. כן, כמו שיש להם טלוויזיה בכל חדר, יש להם גם טיצים בכל חדר עכשיו. חינם. מזוויע, זה מזוויע. מה צריך לעשות לדעתך במקרה של הסוהרות? יש משהו עם דיווח מאתר תקשורת ימני שאיכשהו לא תופס את התשומת לב של הברנז'ה. איך את מסביר את זה, דנה, באמת? איך את מסביר את זה? יש פה סיפור מטורף של מיטו, סיפור מזעזע, וכולם שותקים. הייתה תגובה של מרב מיכאלי, נכון, אבל איכשהו האש הזאת, שנדבר עליה אחר כך בעפיפונים, האש הפמיניסטית, לא תופסת כשמדובר בדיווח מהאתר תקשורת ימני, וזה סיפור מזעזע, וכל הכבוד לירן לוי. אולי כי מדובר במחבלים, אז פחות... שימון, אני מנסה לא לעשות מזה אייטם תקשורתי, אוקיי. יש לנו סיפור של מפקדים בכלא ביטחוני, בגלבוע, שרוצים שקט באגף שלהם, ולכן הם שולחים סוהרות לעבוד באגף הזה, כדי שישלחו אליהם ידיים. זאת אומרת, נראה לי שזה פה אולי סיפור קצת יותר רציני. כן, ברור שהסיפור הוא רציני, ברור שיש פה מחדל וצריך להעיף את מי שעשה את זה. זה מקרה מזעזע, אני רוצה להשוות את מה שדנה אמרה. כשאתה מפנק אסירי חמאס, אתה מתחיל עם טלוויזיות, ואתה נותן להם תארים של אוניברסיטה, זה נגמר בצורה ממש מטורללת. סיפור יוצא דופן, הסיפור של השבוע של איראן מביא אותו. יריב, לפני שאתה מתחיל להגן עליהם, לא מגן עליהם דווקא. אני רוצה להגן על הסוהרות. אז לפני שאתה מגן עליהם, או לא מגן עליהם, זה השתיקה עדיין, נראית, אחרי שאנחנו רואים כמה זה חמור וצריכים לעוף, זה שהתקשורת הישראלית שותקת בכזה מקרה, זה בעיניי סיפור מטורף. תגידו, סוהרות שבאות לכלא והן עושות את תפקידן, זה פרס לאסירים? מה זאת אומרת? מה זה הדבר הזה? שאתה רגע אומר, מגיע להם טלוויזיה ומגיע להם ציצי, אני אומר, משהו אחד מאוד ברור. רגע, שנייה. אם יש אסיר... הוא ביקש אותה, יריב. שנייה, מה זה ביקש אותה? אם יש אסיר שמטריד מינית, לא אכפת לי אם הוא מחבל, או יהודי, או... שר השתיקה. או זה, צריך את אותו אסיר להעמיד לדין פלילי עכשיו. תבין שזה יותר מורכב, הוא ביקש שהיא תבוא לשם. רגע, ואם יש פה עסקים כאלה בין מפקד, שבכוונה שם את הסוהרות שלו בחזית, בשביל שיטרידו אותן, זאת שע אוריה שאין כדוגמתה. איך אתה מסביר את השתיקה רגע, של החברים שלך? איך אתה מסביר את השתיקה? אבל להתייחס, רגע, להתייחס לסוהרות כאל אובייקט מיני, כאיזה פרס? סליחה, אם סוהרות הם את תפקידן לשמור על אסירים, ויש להם את היכולת לשמור גם על אסירים ביטחוניים, וגם על אסירים שהם אינם ביטחוניים, אז אתה מבין. אתה חוזר בך מכל הגינוי, כי אתה מבין מה היה? אני לא חוזר. ביקשו את הסוהרות האלה, המחבל המסוהר מהפתח, ביקש מהסוהרים, והם העבירו את הסוהרות המסוהרת לשם. ענת האנשים, אבל עצם זה, אני אגיד לך במה אני כופר, עצם הגישה שסוערת זה פרס להסיר, היא גישה שוביניסטית וחולנית. אבל זה מה שהיה. יש גם בתי כלא שיש בהם נשים שמפקדות בתי כלא. אם מישהו הוטרד, לא. יפה, אני אשאל אותך, למה החברים שלך שותקים? כי הם לא מבינים, א', לא כולם שותקים, אבל אני אומר לך עוד פעם, כי לא מבינים את הטענה. יש טענה אחת בתחקיר. לא מבינים את הטענה. רגע, שנייה. יש טענה אחת בתחקיר, שאומרים שהיה מגע פיזי, ואז אני אומר לך, לא צריך את החברים שלי, צריך בית משפט ולהעמיד את אותו אסיר לדין על זה שהוא תקף מינית, כמו שעושים לכל אסיר. יש שאלה אחרת, האם סוהרות צריכות להיות גם מול אסירים ביטחוניים, וזו החלטה מבצעית. סוהרות צריכות להיות יריב. זו לא החלטה שהאסירים צריכים לקבל. סוהרות צריכות להיות איפה שמציבים אותם, ולא איפה שמחבל מהפתח.
מבקש ממפקד מי אותו אחרי שם. רגע, מני, כן. זה הסיפור. בעיניי מה שחמור פה, מעבר כמובן לכל הסיפור של ההטרדה וכו', זה שאין סיכוי שמחבל מגיע לסיטואציה כזו שבה יש לו כוח להשפיע על מפקד עד כדי כך, שמפקד יסתכן ברמה, הרי אם יעשו פה תחקיר אמיתי, מישהו יעוף פה וישלם פה בראשו, בלי שעובר פה כסף. וזה הסיפור המסריח שאליו צריך להגיע. אני עוד הייתי נזר, מני. להגיד שבשב"ס משחקים כאן, אני מאוד נזר. אני אומר דבר אחד. כן, זה שקט, לא כסף. שקט מעשה עשירים. מה זאת אומרת זה שקט? הוא מוכן להסתכן בסיטואציה כזו. רגע, תשמע. להסתכן בדבר אני חושב שדובר השב"ס בהתחלה ש... לקחת סוערת יהודית ולהעמיד אותה בפני מרצח. אז פה האייטם נופל. באמת. אתה מבין למה האייטם נופל? למה אתה מבין למה כל הפמיניסטיות? כי סוערת יכולה לעמוד בו מרצח. כי גם היו מספרים את האייטם הזה בלי להגיד יהודיה ובלי להגיד מחבלים, והיו אומרים אסירים, אסיר, אסיר, אני מסכים איתך, אני מסכים איתך שזה סיפור גם, זה סיפור לחלוטין. בחורה שתבוא אליו, נתנו לו אותה, אז זה לא מספיק חלוטין. כי יש סוהרות, יש סוהרות בבתי כלא, וגם הם אסירים קשים, וזה, ואני לא מתנה של אף אחד. היא לא אומרת במילותיה שהיא הוטרדה. תשמע, הדובר של השב"ס נזרי ניסה להכחיש את זה בהתחלה. הסיפור הוא שער, ולא רק זה, יש כל הזמן עוד מצטרפות. יש פה סיפור מטורף. אם תהיה סוערת שתאמר במילים ברורות, הוטרדתי מינית. מני, אני אומר לך שגם חברם, למרות שיריבו להגזים, יש מה, יש עמוד מידה עיתונאיות. זה ניסיון הגנה מעניין. שמעון, שמעון, אני מדברת עכשיו. סליחה. הסיפור הוא סיפור באמת מאוד רציני, וכמו שאמרת, דובר השב"ס אמר שיש ככל הנראה דברים בגו ויחקרו אותם, ואז תוכל להסיק מסקנות, וגם אני, ונראה לאן זה מתפתח, ומה הסיבות ומה המניעים. אבל לפני שנמשיך, שמעון, ולפני שתתקדם חקירת המשטרה. אני תמיד אוהב שהכל אג'נדה אצלכם. אלוהים אדירים. כולם שותקים. אני אגיד לכם מה מצער אותי פה. יש אנשים שהשנים רק משביחות אותם. שמעון, מאז שמלאו לו נון ה' שנים, פשוט נהיה סקלרוטי ודמנטי, ומדבר פתאום. לפני זה היה כזה שותקן וצנוע וזה. אני לא יודע מה קרה לי. לא יודע. נתקפתי מדברת.